עם ישראל הקדוש, אני פונה אליכם סעדה בת אסתר, בעזרת השם למבצע הקדוש, קדושים תהיו, בעזרת השם להצלחה ולהגנה ולשמירה לעם ישראל. גדול וקדוש מבצע זה, שמי שמקבל על עצמו קדושה וטהרה, בטוחה אני שיזכה בעזרת השם להיכנס לבית המקדש ולזכות לראות פני משיח צדקנו, ויזכה לראות בעזרת השם את הגאולה בחסד וברחמים גדולים. השם ישמור את עם ישראל מכל משמר, כל אדם ואדם שיקח על עצמו קבלה זו, קדושים תהיו, בטוחה שיזכה בעזרת השם לססון ושמחה ולכאולה ברחמים, אמן כן יהי רצון. השבוע קמתי משיבה על אבי מורי ואתר את ראשי רבי שמעון עובדיה, אבי היקר אשר נפרדתי ממנו וזכיתי ברגעיו האחרונים ובשנה האחרונה להיות איתו, וזכיתי לסעד אותו עד הרגע שבו נתן את נשמתו. עם ישראל היקר, כשאני מסתכלת על אדם שכל חייו אהב את התורה, אהב את הקדוש ברוך הוא, אהב את הלימוד, ויום אחד בכל חייו לא פספס רגע אחד של לימוד, לא פספס רגע אחד שלא הלך לבית הכנסת חס ושלום, מעידים עליו רבנים מאוד גדולים, שילדים רבים גדלו ממש על החינוך של אבי, שמהם צמחו רבנים גדולים היום. כשאני שומעת בשבעה איזה דיבורים על אבי, כמה שהכרתי אותו, כנראה לא הכרתי מספיק. עם ישראל היקר, זכיתי לסעוד את אבי ברגעים הכי קשים. דבר אחד אני יכולה להגיד לכולם, לא הטיפול, לא מה שהוא עבר, לא היסורים, יכולים לעמוד ביסורים שהוא חש שהוא לא יכל יותר ללמוד תורה. היה בוכה בדמעות, והוא אומר לי, התורה כל חיי, אם אין לי תורה אני לא חי. עד הדקה ה-90 הוא נלחם בכל כוחותיו לעוד אות ועוד אות ועוד פסוק. זה היה חייו. רבי שמעון עובדיה ז"ל, זה היה אבי, ענב, צנוע, מכבד את הבריות, אוהב את הבריות, גידל בגאווה ילדים למופת, משפחה למופת, חייכן, שמח, אוהב את התורה, מתמידן, ידע לדבר על הרבה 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 על תורה, וכל הזמן תורה, ודיבר כל הזמן על כל מיני חידושים שהיה מחדש, והיינו נספגים מחוכמתו, מההדרת פנים שלו, ואהבתי אותו אהבת עולם. לא קל להיפרד מאבא כזה, אבא אוהב, שישריש כל ימי חייו שיש את התורה הקדושה, יש בורי לעולם, ורק בזה צריך להידבק. אבא שלי לא הפסיק להגיד לי שאנחנו לפני הסוף. תמיד הוא ציין, זה הסימנים, אנחנו לפני הגאולה. אבא שלי תמיד דיבר והזכיר. אני חש ואני מרגיש ואני רואה. כל חיי למדתי תורה, כל חיי התעמקתי בדברים הכי עמוקים.
זאת התקופה המדוברת, אנחנו לפני שינוי גדול בעולם. אנחנו לפני הגאולה, אנחנו לפני משיח צדקנו, זאת התקופה. אבל נשאלת השאלה, האם כולם מוכנים לגאולה? האם כולם מוכנים לקבל פני משיח צדקנו? האם אנחנו זכאים לקבל את משיח צדקנו? אבא שלי לא הפסיק לדבר על המשיח, כי הוא ידע שהמשיח בסופו של יום ירצה לעשות טוב לעולם כשליח נאמן. כולם חיכו וציפו לו שנים על גבי שנים, גלות נוראה. אבא שלי מספר שהיו תקופות שהם עמדו ליד הדלת וחיכו רק לנקישה הראשונה ולשמוע משיח בא. אבא שלי מספר שבניסן, בתחילת הקורונה הראשונה, כשאנחנו יושבים בבית וחוגגים את חג הפסח, הוא הרגיש בדיוק את ההרגשה הזו, שמלך המשיח בפתח. אנחנו צריכים רק לפתוח לו את הדלת והוא מופיע. אבל משהו מעכב. הוא קיים, הוא נמצא, אך משהו מעכב אותו להתגלות. לכן אני אומרת, האם אנחנו מוכנים לקבל אותו? עם ישראל היקר, אנחנו צריכים להוכיח על המשיח שאנחנו רוצים שהוא יתגלה. אנחנו, בעבודה על המידות שלנו, באהבת לרעך כמוך, במצוות, בחסדים, בנתינה, הקדוש ברוך הוא מחכה ומצפה יותר מאיתנו למלך המשיח. עם ישראל היקר, אנחנו רוצים לקבל את משיח צדקנו בחסד וברחמים, כך ניגאל. עם ישראל היקר, מלך המשיח ילחם בכל אומות העולם. אל דאגה. עם ישראל יקר אצל הקדוש ברוך הוא. מתחילת הקורונה עד הרגע היה סינון גדול לצערי בין חרדים, בין חילוניים, בין קטנים ובין גדולים. סינון כואב ביותר. המחלה השתוללה בכל העולם, לא רק בישראל. הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להבין, אנחנו לפני מלחמה נוראה וקשה שאני מדברת עליה כל הזמן. אני מדברת על המלחמה שחזיתי שהיא אמורה להיות, כלום לא יכול לבטל אותה. זאת מלחמה בין הקדוש ברוך הוא לאומות העולם. המלחמה קרובה מאוד, והיא עלולה להתפרץ בפתאומיות של חורבן עולם. מי יזכה ומי לא יזכה? אנחנו נמצאים בצו השעה האחרון. קצו כל הקיצים, נאמר הכל, נשמע הכל, קיבלנו את כל הסימנים, וכולם חשים ומרגישים, כולם, אם זה חילונים ואם זה דתיים, כולם חשים את הסוף. עם ישראל היקר, כל אחד ואחד יקבל על עצמו לבקש את המשיח בכל ליבו, בהדלקת נר, בתפילה, לבכות לבורא עולם מכל הלב, להגיד לו די לצרותינו. הקדוש ברוך הוא התחיל את הגאולה, אנחנו בתחילת מלחמת גוג ומגוג, והכל מתנהל ממש כפי שהקדוש ברוך הוא חייב לתת להבין לכולם שאנחנו עברנו את השלבים הקשים ויש עוד שלב
בינו לבין הגויים, אשר יקלה אותם באש ותמרות עשן, באבני אל גביש, משמיים, ויקלה את הרשע מן האדמה. ותפאר האדמה את פיה ותבלע את כולם, כמו בקורח, ולא יישאר מהם זכר, ולא יהיה להם קובר. זה יום נקם לשם, על כל מה שעשו לעם ישראל, בכל השנים, על הסבל והאיסורים, המלחמה נגד הדת, נגד האמונה, נגד המשיח, נגד השם, כל מיני ממשלות זדון, כל מיני אנשי אמונה עבדו. ואנחנו נמצאים בתקופה שהקדוש ברוך הוא רוצה לסגור חשבון. עם ישראל קומו ותתעוררו, אנחנו בתוך מלחמת גוג ומגוג, שהתחילה כך רוחנית, והיא תסתיים באש וגופרית. וכל גופותיהם יהיו לדראון עולם, ולא יהיה להם קובר, ועוף השמיים תאכל את בשרם. עין בעין נראה את ישועת השם. אוי ליום בו גוג על אדמת ישראל, ונפרעתי ממנו באבני אל גביש, באש ותמרות עשן. הקדוש ברוך הוא יום נקם יהיה באותו היום. לכן עם ישראל, תשבו אתם לבטח, והקדוש ברוך הוא יעשה את העבודה. מה שמצופה מעם ישראל זה להתהדק חזק חזק באמונה, להתהדק חזק חזק באהבת השם, באהבת הבריות. הקדוש ברוך הוא מחכה לגאול אותנו, מצפה לגאול אותנו, הוא רק צריך להבין שאנחנו רוצים את הגאולה. עם ישראל היקר, כל מי שאוהב את השם ורוצה לקדם את הגאולה, שיעשה זאת בכל ליבו, בכל נשמתו. אנחנו רק נראה מה שקורה בעולם, וכל זה לטובת עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם מתבהלים? מה אתם מפחדים? הגיע זמן גאולתכם. נפשי, נפשי אליך, אשמיעני נא קריאתך.